אז בחרתי בחוט כותנה, ורדרד ואופטימי. אוקיי, חוט, כמו שאמרתי, דומה מאוד ל-DMC, שזור משלושה חוטים יחדיו. שמתי אותו בסלסלה. את הסלסלה אני מניחה על הרצפה, כדי שהחוט יוכל להתגלגל באופן חופשי ולא לרוץ לי בכל הבית ומתחת לשולחן. אז אני עושה קשר לצד אחד של המסגרת שלי, קשר רגיל, שני קשרים. וכל מה שאני עושה זה ללפף את החוט שלי סביב הנול. אני לא חייבת לשמור על דיוק, כי אני כל פעם יכולה לסדר את המרווחים באופן שווה תוך כדי. אוקיי, אני, הרווחים שאני שמרתי הם קצת פחות מסנטימטר, אבל גם סנטימטר מצוין. אם זה ילדים, אז אפשר לעשות נגיד סנטימטר וחצי בין כל חוט. למעשה אני לא סימנתי על גבי הנול, אני עושה לפי העין ככה ומסדרת את זה בערך באופן שווה. אני חייבת לציין שגם אם זה לא יהיה שווה, וגם אם זה יהיה לא שווה באופן אפילו קיצוני, אפילו מכוון, ממש כאילו זה נראה ככה רשלני, גם לזה יהיה קטע מעניין. כדאי לנסות. בכל אופן, אני פה הקפדתי על מרווחים פחות או יותר אחידים. אתם רואים, אני כל פעם עושה כמה ליפופים ואז אני עוצרת כדי לסדר. עכשיו, אני כל הזמן מפעילה מתח על החוט כאשר אני מלפפת. השתי צריך להיות מתוח היטב. אוקיי? הוא לא צריך להיות רפוי. הוא צריך להיות מתוח היטב ושיהיה מתח שווה ככה בין החוטים. שימו את היד שלכם על גבי החוטים ואתם תרגישו את זה. החוט שהעליתי באמת הוא עובי, למעשה כמו חוט רקמה. אפשר לעלות יותר דק מזה ואפשר גם יותר רווה מזה. וכל דבר שתבחרו ישנה לכם את פני האריג שלכם. אוקיי? גם אם השתי יוסתר לחלוטין על ידי חוטי הערב, הוא עדיין יתגלם בעובי האריג. אוקיי? בטקסטורה שלו, בסטרוקטורה שלו, במשקל שלו, בנפילה שלו. אוקיי, למעשה יש גם אופציה לרוג ולהוריד בסוף את האריג מהמסגרת, אוקיי? וליצור תליה שהיא לא, שענו לי לא חלק ממנה, זאת אומרת שהבד יהיה עצמאי. אוקיי, אז אני כבר כמעט מסיימת. עכשיו, אם קשה לכם להחזיק את החוט כל הזמן מתוח, מה שיעזור לכם זה שיהיה לידכם מסקינג טייפ כזה לבן חלבי, שכל פעם תוכלו לשים איזה חתיכה ולתפוס את השתי, לשים את זה על גבי השתי ועל גבי החוט, זאת אומרת במקום האצבע שלכם, ואז תוכלו לסדר את מרווחי החוטים. עכשיו, כמובן שמי שרוצה להיות ממש דייקן ולא אוהב את ענייני לפי העין הזה, אז אפשר לקחת סרגל ולייצר עם עיפרון מרווחים שווים. ולפי זה להעלות את החוטים. אוקיי? אני כבר בסוף, גזרתי וקשרתי
באותו צד, אוקיי? שימו לב ששני הקשרים נמצאים באותו צד. וזהו.